שלום, שמי נטלי. אני אימא של אור. אורקי שלי ילד מדהים. הוא ילד עם נכות ועם צרכים מיוחדים. כמו עוד מאות של ילדים שמגיעים מדי יום לתוכנית אחר הצהריים בשלווה, גם אור שלי, עוד לפני התפשטות הקורונה, היה מגיע לפה לפגוש את החברים שלו ובעיקר לקבל את הטיפולים, לא הוא כל כך זקוק. עזרו לילדי שלווה, כי רק פה הילדים הנפלאים האלה יכולים לקבל את הטיפולים הייחודיים שיש לשלווה ומצילי החיים. אני מודה לכם בשם אור ובשם כל הילדים הנפלאים של שלווה. תודה.